יש איזו תמונה שהיא לא יוצאת לי מהראש, עובד זר, תאילנדי, שיורד מהרכב וכאילו לא נתפס לי בראש, בן אדם יורד, אתה רואה רק שערות, עיניים וזהו, זה באוזניים. אתה לא רואה לא אף, לא פה, לא כלום, שום דבר, אין כלום. שמי בועז קפה, בן 63, אני מנהל השינוע. מחלקה עוסקת בכל התחומים שנוגעים לחולים ונפטרים. הבן שלי גר בשדרות, התארחו אצלי שבת. בשש וחצי בבוקר שנינו מוכנים לצאת, פתאום הזעקות. אמרתי לו, בוא נחכה דקה, שתיים, שלוש, נרבע. אז אתה שומע יותר הזעקות ויותר הזעקות. מדליק טלוויזיה, ואז אתה רואה כבר את כל הבלגן שהתחילו הדיווחים. ואז אמרתי לו, טוב, אי אפשר ללכת. בסביבות שבע ורבע כבר התחילו הדיווחים לנו כמנהלים. שבע וארבעים כבר הודיעו לי כמנהל מחלקה להגיע דחוף. יש ארן, תוך כדי נסיעה הזעקות, עברתי רמזורים אדומים מן הסתם מהפחד. הגעתי לעינה בסביבות שמונה בבוקר, המיון כבר היה פרוס, האלונקאים של הלילה כבר הוציאו ועשו את כל מה שצריך ברחבה של המיון. ואז כל פעם היו מגיעים עוד חמש ועוד חמש, עד שגייסתי בסביבות 15 עובדים, כי הגיעו כבר חיילים ופיקוד העורף שעזרו לנו בפינויים, עברת מחלקות, כל הדברים האלה. ואז ראיתי כבר שהגיעו חיילים הרוגים, חיילי יהלום הגיעו הראשונים הרוגים. הגעתי לנה לקראת השעה 10 בבוקר, ולא יצאתי מפה עד שעה 3:30 לפנות בוקר למחרת. ברגע שהגענו לנה, זה התחיל, אני לא יודע איך לקרוא לזה, קטסטרופה. זה רכבים, אמבולנסים מגיעים, רכבים פרטיים. בשתיים וחצי, עוד מישהו הביא עם טויוטה פרייבט, בעגלה נגררת, חמש גופות בנתיב העשרה, שבסך הכל כאילו סגרנו את הלילה הזה עם 88 הרוגים. אבל כל רגע נכנסים לפה גופות, ומביאים רכבים ועוצרים, ומשפחות, וכל הרחבה פה מלאה גופות, כי כבר מלא, היה מלא שם בחדר בפנים, המקררים מלאים, כל החדרים זה, כל הרצפה פה מלאה. המשטח הזה מלא, התחלנו להעביר גופות לרחבה שם על יד האונקולוגיה. זה היה מזעזע לראות את הגופות, כי ראיתי גופות בחיים שלי, ראיתי המון. היה איזשהו שלב שלא יכלתי. היו פה שני ילדים שביקשתי שיקחו אותם מעל ידי. הם היו הרבה זמן פה, ממש, אחד על השני, על הלונקה. ולא יכולתי, ביקשתי מזקה שיקחו אותם מפה, הכנסנו אותם על עגלה בצד, זהו, והמשכנו את העבודה. לא יודע להסביר לך איך תפקדתי, לא יודע. אני לא מצליח לעבד את זה בדיעבד, מה שנקרא. תשעים אחוז מהגופות היו בצורה כאילו מזעזעת, כאילו שכאילו בסוג של משהו מכוון להשחית אותם, את הגופות, לראות להם בפרצוף, ממש להשחית. והטלפונים מצלצלים של חלק נכבד מהגופות, וטלפונים זרוקים פה ברחבה שאתה לא יודע של מי זה, של מה זה. אתה מבין שאנשים מחפשים את הילדים שלהם או את המשפחות שלהם או זה, ואתה לא מצליח להתגבר על מה שקורה. אתה מצד אחד מבין את המשפחות שמנסות לזהות, מצד שני אתה צריך לעשות עבודה בסדר כרונולוגי כלשהו, שלא לפספס משהו בכל זאת, כי מחר מחרתיים באים לחפש וזה. היו פה אחיות שאמרו, בני משפחה שלנו באו וניסו לבקש, לחפש. פשוט היה פה מאומה. מאומה בלתי נוראית, אתה לא יכול אולי כל מה שאני אתאר לא יהיה מובן מה היה פה. הכל דם, הכל זה. אני בעצמי, ברוב מעבר בין הגופות שהיה מלא דם, החלקתי, פתחתי את הראש. היה רכב של השינוע פה, לקחתי אותו אפילו אני, לא ביקשתי שיקחו אותי, לקחתי אותו, הלכתי למיון, הדביקו לי, חזרתי והמשכתי לעבוד ככה עד שעה 3:30 לפנות בוקר. בחודש הראשון, תראה, שהיו אומרים לי, תבדוק את עצמך, זה, לא זה.
אבל אחרי חודש אני הרגשתי שאני קורס, מה שנקרא. לא יוצא מהבית, אני מחכה להגיע הבית, לא רוצה לצאת מהבית. אם צריך קניות, אני מנסה לבקש מהילדים שלי שיבואו לקנות לי או יביאו לי על הדרך שלהם. אם אני לא קנה משהו בדרך לזה, גם אם אני רעב, אני מזמין, אני לא יוצא מהבית לקנות אוכל. 5-6 פעמים ביום ואני לבד, אני בודק את הדלת אם היא סגורה. הכי מפליא אותי שאני, הסיוטים שעולים לי, זה לא מהגופות, אני רואה בזה חיילים נלחמים. אין לי מושג, יכול להיות שזה בגלל החיילים שהיו פה, שהרוגים. אבל בכל החלומות וכל הזה, אני מוצא את עצמי ב-12:00, 2:00 בלילה קם, יושב מעשן במרפסת, וזה עם טיפול פסיכיאטרי שאני מקבל. וזה חוזר לך וחוזר לך וחוזר לך. ירדתי איזה 5-6 קילו כבר בזה. זה דברים שלא תיארת לעצמך עד כמה זה יתפוס אותך. תמיד אתה אומר, אני חזק, אבל אחרי זה, זה לא היה, זה לא... החיים זה לא אותו דבר, זה לא משהו. איזשהו שלב היינו עוברים בין החיילים, היה רב, הוא היה לוקח טביעות אצבעות, אז אתה צריך לעבור, והוא לוקח טביעת אצבע, והוא דרך האפליקציה עולה לו אוטומטית מה השם של החייל. ואז הוא היה שם סוג של הזיקון על היד, שהוא יודע שזה חייל. זה גם, זה לעבור אחד איתו ולעזור לו, להוציא את הידיים שלהם כדי לזה, לקחת טביעת אצבע. יום שני, 9 לחודש, הביאו לי שק מובלה כזו, עם שתי גופות, אמרו לי, זה בעל ואישה שנשרפו. ממש בסקית כזו. שמתי את זה וזה. אחרי 4 חודשים רק בא אליי חוקר מצח, איזה סגן אלוף, אמר שהתברר שזה בסופו של דבר רק הבעל, לא מוצאים את האישה. אבל, תשמע, אתה רואה גופה שרופה ככה, כאילו, שאתה אומר, שני בני אדם, כאילו, נשרפו, הם ככה, כאילו, בני 70 ומשהו, 72, 74. זה, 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 זה מזעזע לראות את הדברים האלה. לא אכלתי אפילו לפתוח את זה. כתבתי ביומן, גופה שרופה. לא כתבתי, לא אלמוני, לא שום דבר. גופה שרופה. זה מה שכתבתי ביומן. אני אומר לך, דברים הזויים, אי אפשר להבין את זה, כאילו, המצב של הגופות שהיו. רואה אותם, כאילו, עם סמלות, עם דברים כאלה, וזורקים אותם ככה, זה. ששאלתי, חבר'ה, מה אתם עושים? חכו, צריך זה. אמרו לי, אתה לא מבין מה הולך בכבישים, מה הולך בכל המקומות. אנחנו אוספים רק ובאים, אוספים ובאים. באים, שמים והולכים. אתה מנסה לפעמים לנסות להבחין אם זה גבר או אישה. אתה רואה את הפגיעות, את הדברים שנעשו להם, זה היה... לא יודע, לא, בלתי נתפס, לא מצליח להבין את זה בשום צורה ודרך. ראיתי אנשים שנהרגו ונרצחו בפעולות... בפיגועים, בזמנו עוד בצומת אשקלון, שהיו פעם את האנטיפאדות. ראיתי באבו כביר גופות של אנשים שנהרגו במסה הזו ובצורה הזו. בחיים שלי לא ראיתי. בחיים שלי לא ראיתי ולא האמנתי שאני אראה את זה. כאילו הייתי עוד צוחק עם עצמי בהתחלה, הייתי אומר, זה מה שאני צריך לחוות לפני הפנסיה שלי? אותו חשוב, אתה אומר, אם זה בתחילת הדרך, לקראת הפנסיה שלך, זה מה שאתה אמור לחוות? אבל זה לא תלוי בי. כשנתנו לנו הנחיה שאפשר לפנות לשורה, זה היה לקראת 10 בלילה, והגיעו לפה איזה 20 אמבולנסים, הבנו שזה לא מספיק. אז אני התקשרתי לאיזה חברה חיצונית, ובית חולים במקביל בדק מול משרד הבריאות, הגיעו לפה בסופו של דבר 4 מסעיות של קירור, והתחלנו לאט לאט עם זקה לארוז אותם, את הגופות. כמובן, היינו צריכים לשים את הידונים, שזה אלמוני 1, 2, 3 וכן הלאה וכן הלאה. ואז ריכזנו אותם שם בצד, ואז מעמיסים למסעית, 20-21 גופות, משחררים. במסעית האחרונה נשארו לי, אחרי שלקחו אותם, 3 מסעיות לקחו והאמבולנסים שלקחו, נשארו איזה 10 גופות. המסעית הוא, זה מישהו שתרם את זה והוא לא הסכים גם שאני אעביר לו תשלום מהבית חולים, כאילו.
ראית דברים מזעזעים, כאילו, אתה אומר, הרגת בן אדם, יראית בו, הוא מת. למה להשחית את הפנים שלו? למה, כאילו, אתה רואה כאילו שירו בהם בכוונה בפנים, כאילו, במכוון להשחית את הפנים. אתה רואה אנשים, חצי ראש, חצי גולגולת, חצי, כאילו, דברים שהם עזועים, אני קורא לזה. לא מאמין כבר, בשום דבר. לא, אתה לא, כאילו, אחרי דבר כזה, אתה אומר, אם זה קרה, אתה לא יכול להיות מופתע יותר משום דבר בחיים. שום דבר. תחיה את היום שלך וזהו זה, אתה לא יודע מה יהיה מחר.